אני שמעתי את הרב גרוסמן. הרב גרוסמן, השם ישמור אותו מגדל העמק, לפני שבועיים הוא דיבר. הוא סיפר כמדומני האדמור או האדמור מגורה קודם, האדמור מזברג, בבלזר קודם, אני לא זוכר. אחד מגדולי האדמורים. הוא אומר, הייתי הולך אל אצלו הרבה. אומר, ואני אומר, אני נוהג לטבול כל יום במקווה. שבת אחת הוא אומר שהוא לא הרגיש טוב, והוא לא יכל לטבול במקווה בשבת. אז הוא הלך למקווה, המקווה היה קרח. הוא אומר, לא יכלתי לטבול, אז לא טבלתי. הגעתי לאדמור, והאדמור אומר לי בשולחן, תגיד לי, הרב גרוסמן, אין מקווה אצלכם במגדל העמק? אז הוא לא, לא הבין מה הרב אומר לו. הוא לא, בטח, יש מקווה, הרב, יש כמה מקוות, ברוך השם. אז הוא אומר לו, אני אספר לכם סיפור. עכשיו, אף אחד לא הבין את הסיפור חוץ ממנו. הסבא שלי, פעם אחת היה שבת קודש והוא לא הרגיש טוב. הוא הלך למקווה, והמקווה היה קרקרח, ובכל זאת הוא טבל ולא ויתר על טבילה. הרב גרוסמן אומר, הרגשתי שזה לביתה. שאלי. אז מה אם קר? תטבול. הוא היה רואה הכל. הוא אומר, שבת אחד הייתי אצלו, תקשיבו טוב. שבת אחד הייתי אצלו, והוא אמר ככה, שימו לב רבותיי, באמצע סעודה, יושבים איתו, פתאום הוא סוגר את העיניים, הפרצוף שלו נהיה אדום והוא דופק על השולחן. מה הוא חושב לו? שהוא מנהל את העולם? מי הוא בכלל? צדיקים מנהלים את העולם. ככה הוא עשה. הם הסתכלו על השעון מה שעה. הם שמו לב מה שעה. למחרת הם שמעו שבאותו יום, באותו יום, נרצח בארצות הברית, איך קראו לו? קנדי. ג'ון קנדי נרצח. אותו שנייה שהרבי אמר את זה. מה הוא חושב? שהוא מנהל את העולם? באותו שנייה, זה היה השעה שהוא נרצח. מי הוא בכלל? הוא אומר שביום שעלתה החללית של הרוסים, עלו חללית בפעם הראשונה, הם עלו לירח חללית. אז הוא אמר ככה. עכשיו, הוא לא ידע כלום, הוא לא ידע כלום, הוא לא ידע, הוא לא שומע חדשות, לא כלום. בשבת הוא עושה ככה. לירח הם רוצים להגיע. לאדמה הם יגיעו, הם יסרפו. תשמעו טוב. הם לא יגיעו לירח, לאדמה הם יגיעו סיפור. האמריקאים? הוא ממשיך. הם יגיעו לירח כי הם מאמינים בקדוש ברוך הוא. הם כותבים על הדולר שלהם את השם של השם, והם אומרים שאנחנו בוטחים בשם, הם יגיעו. רבותי הרוסים עלו לירח, הגיעו לאדמה. ישרפו. לארצות הברית הצליחו להגיע. תראו איך הם רואים, זה... מה לא, אנשים האלה לא פה. יש לו לוויינים, הוא רואה הכל.